שלום לכולם, זאת הדירה שלי, בה אמא שלי גרה, וצר לי שאמא שלי נפטרה, ואנחנו כרגע יושבים שבעה ברחוב השחר 39, דירה 19, קומה 5. פה אנחנו לא עורכים תפילות, אבל אנחנו מעלים זיכרונות ומסתכלים וצופים בתמונות של האלבומים. הנשמה של אמא שלי פה, אין לי ספק, היא עדיין לא עלתה, וזאת הסיבה שעשיתי בדירה הזאת את השיבה ולא בדירה שלי בפתח תקווה. אז כולם מוזמנים, מי שרוצה לחלוק כבוד ולא הגיע לבית הקברות, כי נבצר ממנו וזה בסדר, היה לנו מניין, אז בבקשה. יום טוב.